לסדרה קוראים הסנוביות המעצבנות. בואו נתחיל. טוב, זאת אמא וקוראים לה אמילי. זה אבא וקוראים לו רון. זאת ילדה קטנה וקוראים לה מיה. זה הילד וקוראים לו ליאם. זאת הילדה וקוראים לה מיה. זאת הילדה הבכורה וקוראים לה ליאן. בואו נתחיל. היי, אוי, איזה כיף. מה כיף, מאמי? היום זה היום הראשון של ילדים בבית ספר. איזה התרגשות. טוב, אני מתלבש, לכי תעירי אותם. טוב. אני אשים את זה. גם מאמי, מה? זה הראשון שלנו לעבודה. נכון. עובדים באותה עבודה, נכון? תזכיר לי? כן, אנחנו עובדים בבנק. אני מנהל, ואת גם מנהלת. נכון. סליחה אם אני מבלבל בשמות. ליאן, מה אמא? קומי, מה קרה? היום זה היום הראשון שלך לבית ספר. לחטיבה יותר נכון. איזה כיף. טוב, אמא, את יכולה בבקשה ללכת אני מתארגנת? אוקיי. בואי נמצא. בושם. מה אני אשים? אני אשים זה הכי מתאים, אבל ביום משהו מיוחד. זה בגלל בסיסי. חרשתי עליו. בגלל שעתיים את זה לבשתי. ניקח את זה עדיף. תיק אוי. טלפון שלי. בקבוק מים יש לי פה. קופסת אוכל לא צריך. ביי מה עם אוכל? יש לנו קפיטריה. אוקיי, ביי. ילדים, מה? קומו כבר. מה קרה? יש לי לחץ. כי אולי היום הראשון שלכם מגן. אומייגאד! איזה כיף. סליחה, רשום ברקע. עכשיו הבנתם? חם, סליחה, חם, כן, קחו את זה. מה את עושה? היא הביאה לי את זה. אומייגאד. כן. יופי. בינתיים אצל הילדה. פסה. לאן נעלמו כל הדברים? שיט, התיק שלי מאתמול. טוב, עכשיו יש את המשפטיק השחור. טלפון שלי, וואי, איך שכחתי אותם. חבורה, בואו עכשיו. את ילדה חדשה. וואי, איזה מעצבנות. עדיין לא הכרתם אותם בבית. את מנסה? נראה לכם. אנחנו צריכות איכשהו וקוראים לעלות עם חבר שלי. בייב.
מה את רוצה ממני? תן לי נשיקה, נו בחייאת. לא בא לי ביי. מה שקרה פה. נו, חייבים במקום בה. כן. טוב, תראו, יש לי פה את החמושלם ואת הזה. שמתם כמה מעולה. תראו. זה נקמה לא טובה. אתם מנסות להגיד לי איזה נקמות טובות ולא טובות? ממש לא, נקמה דומדרה, מה היא עשתה כבר? לוקחת לי את החבר. מה? אין בעיה, אני קום בה, תביא. את לא נורמלית, נרצח אותה, זה כאילו את נורמלית? פיר, איזה רעיונות. תביאו כבר. קחו. I like it. נכון? מה אתם כל כך שמחות? אומייגאד. אז מה שנעשה לזה? אני רוצה לעשות את זה בסרטון הבא, אבל אני לא עושה כי אתם בטח במתח. פשוט נעשה לה את מה שרשום. מה רשום? אבל את כתבת את זה. אבל הצופים רוצים לראות. מה שהיה רשום זה נכון יש לנו תחרות בבית ספר, אז מתי שאנחנו שיעור בבית ספר, זה שאנחנו נהיה בשיעור, כמי תבוא, תדחוף אותה, נפיל אותה. רעיון מעולה, טוב, תקחי את העט הזה. ונהפוך. מה את? יש לך מוח במוח? מה? סתמו. לחזור הכיתות, נגמר ההפסקה. טוב, לא כזה. טוב, פה כבר. וואלה. מה עם הילדים? הם צריכים לבוא. מה עשיתי לך? כן, באמת, מה היא עשתה לך? בייב? אני רוצה להיפרד. בייב, אני לא מבינה שעשית לי את זה. כן, עכשיו תעזבי אותי. אין בעיה. עכשיו נלמד חשבון. איזה יפה הוא. וואי, איזה יפה. זה מושלם, תראי. אומייגאד. חייבים שהוא יצא איתי. ברור איתך. טוב. לא חתן, אני לא באמת יודעת את זה. המורה אני יכול. אומייגאד. זה כלול. רשמתי, 20,000 ביליאג'י. תראו. זה גוף האדם. פה יש לנו את כל הדברים, כמו שרשום.
תעתיקו למחברות בלי זה. טוב. אומייגאד. אני לא מאמין. אם אתם רוצים לדעת למה המורה לא האמין וזה, תרשמו בתגובה, כי רק עם התגובות אני עושה עוד חלק. אתם רוצים חלק 2, תרשמו בתגובה. ביי.